רגע לפני שאני אצא מכאן, ליומיים שאני לא אהיה כאן. מחר חבר טוב מתחתן בערב, ובבוקר אחד האנשים שאיתי כבר 8 שנים. הוא לא מבין עברית כל כך, אבל הוא צופה בנו בשיעור הזה כי ביקשתי ממנו, אז קוראים לו זכריה. הוא עשה עלייה ממקום שנקרא קפקז, פטגורסק. הוא עלה משם לארץ ישראל לפני כמה חודשים. הוא גר בירושלים, עכשיו בחודשים האחרונים. מחר יש בר מצווה לבן שלו, בכותל בשעה 8, וב-12 מסעדה. ככה אני אהיה שם. רוצה להגיד לכם משהו, בנימה אישית, ככה מהלב. אותו שכריה שמחר אני הולך אליו, אשתו היא גויה. קוראים לה ויקה, ויקטוריה. הוא היה בשיעור שלי פטגורסק, כשמי שהזמינה את השיעור, היא התחתנה בסוף עם רב גדול בניו יורק. שהזמינה אותי והגיעה לשיעור שלי פטגורסק, הגיע בחור בשם זכריה. בסוף השיעור הוא בכה. כי הוא שומע אותי ביוטיוב בשפה הרוסית. הוא אמר לי, אני מאוד אוהב אותך, אבל אתה, כל שיעור אתה מכאיב לי מחדש, כאילו, אתה נוגע לי בנקודות מאוד, אתה צועק ואני רועד באוטו. תבינו, הוא חי באחד הבתים הכי מפוארים בקפקז, כל חנוכה, עד לפני 3 שנים, הייתי עושה את חג החנוכה ברוסיה, מוסקבה, קפקז, פעמיים בשנה הייתי טס לשם עם כל המשפחה שלי, אישה, ילדים, כולם. אדם עשיר, הוא נוסע על הרכבים הכי יוקרתיים, בן אדם חצי מהשוק שמה שלו, יהודי מיוחד מאוד, לב ענק. ויום אחד הוא הגיע לי בהתחלה ואמר לי, בכה, אמר לי, אתה מחיב לי, מה אני מחיב לך? הוא אומר, אשתי גויה. הוא אומר, והילד הקטן שנולד לי זה המכה הכי גדולה שלי. יש לו בן בשם האדם, שמחר זה בר מצווה שלו. יש לו בת, עוד אחת גם בגיל הזה, ויש לו ילד קטן שאשתו ילדה אותו, ושילדה אותו, היא עצרה את הלידה באמצע. ושהיא עצרה את הלידה באמצע, הילד נחנק. הילד נחנק, והיא נלחצה, והילד התחיל להיחנק, ותינוק. עוד לא יצא, כבר נחנק, והיא מהלחץ משכה אותו, לא יודע מה עשתה, ונחנק. ועד שהגיעו כל האמבולנסים בקפקז וזה, הילד כבר איבד את הכל. בנס הצילו אותו, והילד הזה עד היום יושב על כיסא גלגלים, עם מחלה מאוד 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 מאוד, אחד לכמה מיליון ילדים, קוראים לו שלמה. ילד שכל פעם שהיינו נוסעים לשם, הבת שלי הקטנה עוד הייתה לא עוזבת אותו, ילד מתוק מדבש. ילד מיוחד, חכם ברמה מטורפת. הוא סבל מאי ספיקת חמצן למוח. ולזה הוא נשאר משותק. הוא היה אצל כל הרבנים בכל העולם. שום פתרון. מה שיעור אותו זה שיעור שלי. שבשיעור אמרתי, צעקתי, אתה הולך עם גויה. ואתה חושב שזה בסוף לפגע לך בילדים? לא התכוונתי אליו, לא ידעתי שהוא קיים. הוא אומר, היו פה 50 רבנים. אף אחד לא צעק על גויים, גויות, כי כולם פה חיים גויים. אמרתי לו, אשתך מוכנה להתגייר? הוא אומר לה, אני כבר הצבתי לה אחרי השיעור האחרון שדרשת, וגם היום אני בא לפה, אני בוכה, כי אני הולך לעזוב אישה שאני אוהב, אישה מאוד טובה, אבל היא גויה. אמרתי לו, היא מוכנה להתגייר? הוא אומר, היא מוכנה להתגייר, אבל אני לא מוכן לחטוא איתה יותר. אני כבר לא איתה כמה חודשים, מה זה שיעורים שלך? באתי היום להגיד לך שאני הולך להתגרש, כאילו אני הולך להיפרד ממנה, כי אסור להיות עם גויה, ואני הולך להיות עם השם עד הסוף. ליווינו אותו כל התהליך, ולפני כמה שנים היא עברה גיור בארץ כהלכתה. היא הייתה פה לפני 5 שנים, במשך 3 שנים עברה גיור. אני 8.5 שנים כבר טסתי שם, לא חזור. לפני 5 שנים היא עברה גיור, היא עשתה שבת אצלנו, וקיבלה תעודת גיור, והם כולם טבלו וכולם השתבח שמו לעד. והנה היום, מחר הם חוגגים בר מצווה לילד הגדול שלהם, אדם. ואני מסתכל על זה אחורה ואני אומר, איך הקדוש ברוך הוא זיכה אותו במקום לחטוא עם גויה, לחיות עם יהודייה. גרת צדק לצדיקה
לכל דבר. חנה, השם שלה היום זה חנה. גרת צדק קדושה, אוהבת השם ברמה, גם שהייתה גויה, הייתה מאמינה הרבה השם שהכל ממנו. ושאלת עצמי שאלה, אני מחר הולך לחגוג בר מצווה ליהודי. עם אמא יהודיה? אבא יהודי? אמרתי לעצמי, איך זה קורה מחר? לפני 8 שנים צעקתי. הצעקה הזאת העירה אותו. כי יהודי שומע שופר, זה מאיר אותו. הוא מתעורר. אני רוצה להגיד לכם שאני... אני אדם מאוד רגיש. ואני מאוד מאוד רגיש. ויש שיעורים שאני בוכה, ויש שיעורים שהקהל בוכה, ויש שיעורים שאני צועק והקהל קצת רועד. הלוואי שאני אזכה להיות כל שופר. אני לא כזה, הלוואי שאני אזכה להיות כזה. רוצה להגיד לכם שאם יש תפילה שאני פועל לקדוש ברוך הוא, זה לא כמה אנשים יבואו לשיעור שלי. ברוך השם, כל השיעורים שאתם מלאים בעשרות ומאות אנשים. זה לא מעניין אותי. מעניין אותי שלא משנה מי היה בשיעור שלי, שאחרי השיעור מי שנשאר, זה מי שנשאר לשנות. זה מי שנשאר והוא שמע. כדי שאחרי השופרות, או משהו שקרוב לשופר, ייגמר לו בשמחות. וזו המטרה של השיעורים שלי, ואני רוצה בנימה אישית, רגע לפני שאני יוצא ליומיים חופשה שקשה לי, אני בלי שיעור בערב, קשה לי. אני בהתבודדות שלי אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, שני דברים, אל תיקח לי. המשפחה שלי, הילדים והתורה, זיכוי הרבים. אז אני יוצא לשיעור, אני יכול להיות אדם חולה, אדם שעובר איזה קצת כאב באותו יום. ואני בא לשיעור תורה, אני קם לתחייה. אני רואה את הקהל, אני רואה את האנשים שאחרי השיעור שלי, במשהו משתנים. משהו מתחלף להם בחיים. וזה השמחת חיים הכי גדולה שקיבלתי מאלוקים. ועל זה אני רוצה כאן, במקום הזה, להודות לכל מי שמשרת אותי נאמנה. מי שמשמש אותי בקודש, מי שתומך בי, מי שאוהב אותי, מי שברגעים הכי קשים, הכי של רפיון, אומר לי לאחיו יאמר חזק. מביא אותי לשיעור תורה, וזה דבר שאני הכי אוהב. אני כל יום אני יושב, לומד, מכין שיעור, אפשר לדרוש פה 6 שעות מה שהכנתי היום. אבל השעה הזאת עשתה לי מתוק בחיים, זאת אומרת, החומר לא נשאר במגירה. כיף להעביר אותו הלאה, וזה בזכות אלמוג שיושב כאן. ודומיו שיושבים כאן ובבית, שמזמינים עוד שיעור תורה, ודואגים שיהיה פה את כל הצוות הזה, שדואג להעביר את השיעור הזה על ידי 2 ולפעמים 3 מצלמות, לכל בית עמו ישראל, לכל בית יעקב, להציל אותם מחטאותם. אני שמח שקצת לפעמים בשיעור, קצת מרמים את הכל, קצת מנסים להיות שופר של הקדוש ברוך הוא. אז אני מודה לכם שנתתם לי את ההזדמנות. באמת מודה לכם מהלב, שאתם קיימים, תודה. תודה לכולם, תודה לתומכים של הארגון, לאלה שתומכים בבית שלי, במשפחה שלי, בחיים שלי, בארגון הקדוש הזה שעושה מלאכתו לשם שמיים. אני מודה לכם. מודה לאלי, לאלי חדד, חד פעמי, שככה, באמת תמיד מה שצריך להוסיף וצריך לשדרג, ועוד אנשים כאלה שאם חסר משהו שיהיה, תמיד באים ונותנים, כדי שעם ישראל יחזור להיות בית יעקב, ולא עשבים, כדי שנשנה את החיים. אני מודה לכם שהייתם. תודה לכולם ששמעתם אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות. אלמוג, מזל טוב, תודה רבה.